משה? אומגה. אומגה? שלום. חכה רק רגע, נפתח את המקרר, נכון? זה? מיכל לי. כן? מיכל. אחד אבל, רק אחד, נכון? רק אחד, בבוקר אחד ובערב אחד, תשים בפה ותראה לאבא איך אתה לא עושה. אני רוצה בחוץ. אתה רוצה בחוץ? רק בחוץ, טוב, בואו. בואי נאכל את זה בחוץ. אוכל בחוץ, אתה רגיל לאכול בחוץ? מה? תראה לי איך אתה אוכל. תראה לי איך אתה אוכל. זה טעים לך? טעים? אתה יודע, היום היה לי ילד בקליניקה וגם הוא אוהב את האומגה 3. אתה מרשה לי לתת לו גם? לא? למה לא? יש לנו הרבה אבל. ויש לך גם בבית, נכון? בבית, יש לך? נתתי לך בבית. יש לך הרבה אומגה 3? יש לי הרבה אומגה 3.